לסרטון עם המצאה מדהימה באמת שיכולה לגרום לנכים על כיסאות גלגלים לטפס על מדרגות, מסתבר שזה די קרוב. חיים ארזב. די קרוב. תשמע, נסענו... לאט לאט. בדיוק, לאט לאט. אנחנו נסענו למבשרת ציון כדי לפגוש את אבישי נובופלנסקי. מדובר באיש שהמציא את כיסא הגלגלים שמטפס מדרגות, כמו שאמרת, באמצעות זחל. אפשר לראות זה בסרטון הזה שהפך לוויראלי וזכה לעשרות מיליוני צפיות. הייתה לו אפילו גרסת אב טיפוס אמיתית. הנה, אפשר לראות, היא פעלה. העניין הוא שזה לא הדבר היחיד שאבישי המציא. אפשר למצוא אצלו בסדנה גם את הרובוט הזה על גלגלים וזחלים שחודר למנהרות ברצועת עזה, ואחד מעבודות הטיפוס שלו נמצא בשימוש עד היום. על האיש שאצלו כל גלגל עובר לשלב הזחל בכתבה שהכנו. תכירו את אבישי נובופלנסקי. הוא בוגר בצלאל, הוא ממציא ויש לו קיבעון לדבר אחד, לגלגלים, אבל לא מהסוג הרגיל. ועכשיו הממציא מבית זית הפך לכוכב רשת מחוץ לישראל. למה אתם הגעתם אליי? כי מסתבר שזה סרטון שיצא, עלה לרשת, אפילו לא אני העליתי אותו, הגיע לכמה? לפני יותר מעשור לאבישי היה רעיון תוך כדי טיול בדרום אמריקה. לפעמים בגשם, תוך כדי שאתה צריך להקים את האוהל, להוציא מהתרמיל. חשבתי על איזה רעיון, איך אפשר יהיה לשלב את הקונסטרוקציה של האוהל בצורה כזאת שתהיה גמישה וזה הכל יתקפל מהר, ואפשר יהיה למשוך איזה חוט וזה הכל יעמוד. זה גרם לאבישי לחשוב על שדרית גמישה, משם חשב על גלגל גמיש, משם על כיסא גלגלים שיטפס מדרגות, כי הגלגל שלו יהפוך לזחל. אנחנו למשל לא היינו חושבים על זה, אבל בגלל זה אנחנו לא ממציאים. כיסא גלגלים להיות קטן ומציל, ואז שהוא מגיע למדרגות או צריך חבירות, יכול לפתוח את הזחלים האלה. אבישי הקים סטארט-אפ והוציא את סרטון התדמית הזה שמסביר מה הכיסא שלו יודע לעשות. לפני כחודש הסרטון הישן מצא את דרכו לפייסבוק ומאז צפו מיליוני אנשים. ההתלהבות היום ברשת גדולה מאוד, אבל לפני 10 שנים המציאות הייתה פחות פשוטה. נפגשנו כמה חברות רציניות שהפעילו איתנו ואמרו, תראה, אני מוכר היום כיסא ב$10,000 נגיד. עכשיו בא לי פציינט ויש לו להרים את רגל ימין. אז כבר $8,000. להרים את רגל שמאל זה $10,000. לשכב ומגיע בסוף $14,000. אני לא יכול $14,000 לקנות כיסא שעושה את כל זה וגם מטפס מדרגות בפחות, כאילו, נראה לעצמי ברגל. הציניות של חברות כיסאות הגלגלים לא שברה את אבישי שהתקדם לפרויקט הבא של שילוב בין גלגל לזחל, רובוטים אווירות אדירה בשטח לשימוש אזרחי וצבאי. הדבר הזה נוסע, מצלם, אתה רואה, יש פה מחברים צבאיים כאלה ומצלמה קדימה ומצלמה מאחור. כוח נכנס בעזה, הולכים וזורקים אותו למנהרה וכן הלאה. אחד הכלים של הפרויקט הזה שגם הוא נגמר, עדיין נמצא בשימוש בפיקוד דרום, ואז אחרי העידן הצבאי של שילוב גלגל וזחל, הטלפון צלצל. יום אחד קיבלנו טלפון, היה מישהו מיליון דיר על הקו. אנחנו יכולים להכין מנגנון כזה, לבנות אותו, זה יכול להיות ישים בטרקטור, במכונה... בטח, אין בעיה, זה רק עניין של גודל כמובן, שלא היה לנו מושג איך... אבישי התחיל לעבוד על ההמצאה הנוכחית שלו, גלגל שלא הופך לזחל, אלא יש לו תכונות של זחל, מה שמאפשר לו אווירות רבה בשטח. ההמצאה כבר בניסוי, ואפילו יש קצת אופטימיות. יש בזה כסף? התשובה היא כן. כשאנחנו מסיים את הפיתוח וזה מתקדם בקצב מאוד יפה, אנחנו בעצם מדברים על כל מה שיש לשנים. אז מה עם כיסא הגלגלים והאוהל וכל ההקשרים הלוגיים שהיו קצת מתוחכמים מדי בשבילנו מתחילת הכתבה? זה יקרה. שנייה אני אהיה מיליארדר מזה ואני אתפנה לעשות כיסאות גלגלים ועונים שנפתחים במשיכת חבר'ה. אז הנה, עכשיו גם לכל הצופים מפייסבוק יש תקווה. עוד אקזיט קטן ואבישי חוזר לעבוד על זה. כיסאות גלגלים עוד יטפסו פה מדרגות.